מה קורה חברים? היום נלמד אתכם איך לשים גריפ טייפ. עכשיו התחיל החורף ואני בטוח שלכולם מתלכלך כל הזמן הגריפ טייפ, אתם יכולים לראות גם את שלי. וזה בדיוק הזמן המושלם להחליף גריפ טייפ, וגם בדיוק הגיעו לנו גריפ טייפים חדשים של ישראל סקוט. הנה חלק מהדוגמאות. ויש לנו גם את שאר הגריפ טייפים שתוכלו למצוא את הכל באתר. אז מה שאני אצטער בשביל להחליף גריפ טייפ זה סכין יפנית, וזה צריך להיזהר, ועדיף לעשות את זה בהשגחת הורה. משהו ארוך מברזל שתוכלו לשאף את הגריפ טייפ בצורה כזאת כדי להוריד אותו, ואיזה משהו לנקות את הדק מלכלוך אחרי שאתם מורידים את הגריפ טייפ. עכשיו נראה לכם איך עושים את זה שלב אחרי שלב. אז דבר ראשון, מה שנעשה בזהירות, נוריד את הגריפ טייפ, וצריך להיזהר פה מאוד על האצבעות. עכשיו אחרי שהורדנו את הגריפ טייפ, ננקה אותו מכל הלכלוכים שיש, כדי ששום דבר לא יפריע לגריפ טייפ החדש שלנו להידבק. עכשיו אחרי שהכל מוכן, ניקח לנו את הגריפ טייפ. תראה לנו מה בחרת? זה הגריפ טייפ שאני בחרתי, הגיע אלינו בדיוק היום גריפ טייפים חדשים של ישראל סקוט. ואחרי זה נראה לכם את כל הדגמים החדשים שהגיעו, ובקרוב מאוד תוכלו לקנות גם אתם לסקוט שלכם. עכשיו נשים את הגריפ טייפ על הדק. על הדק שלי זה קצת יותר בעייתי כי הוא די גדול והגריפ טייפ כמעט בגודל של כולו, אבל על הדקים שלכם, של רוב הילדים, הם קטנים יותר ולא תהיה שום בעיה בלשים. אנחנו רק ננסה לשים את זה בצורה שיראו את כל הציור ושזה יהיה לי ישר על הדק. עכשיו, שוב, בחלק הזה מאוד להיזהר לא לחתוך את האצבעות. מה שאני עושה, אני תופס את הגריף מהחלק הכי חיצוני שלו, את הסכין לוקח מהחלק הכי פנימי וחותך עד למטה ומוריד אותו בעצם. חשוב גם כל פעם שאתם לוחצים על הגריף תראו שאין שום בועות אוויר, שידבק חלק כמו שצריך. ואותו הדבר מהצד השני, לחתוך, נוריד ונדאג שלא יישארו לנו בועות אוויר. עכשיו מה שנעשה, שלב הבא, נשאר לי כאן חתיכה נוספת של הגריפ, אני רק אוריד אותה כדי שיהיה לי יותר נוח לשים את שאר הגריפ ונשים בצד. ומה שנעשה, אנחנו נבדוק מפה איפה החלק של הברק שלנו ואיפה שהגלגל נכנס ונחתוך עד שנגיע לסוף. עכשיו, איך שאני אוהב לעשות את זה, אני חותך עד הסוף חריץ, ואז בא עם הסכין מזווית כזאת, וחותך לכאן, ואותו הדבר לצד השני, ומקפלים את זה לבפנים. ועכשיו מה שנעשה, זה ניקח את החתיכת ברזל שלקחנו. הכי נוח, כל אחד יכול להשתמש באלן, שזה יש לכולם בבית, ומה שאנחנו עושים, זה משייפים לבפנים. ככה מצורה מלמעלה אתם תורידו את זה לבפנים, וככה אתם תדביקו את הגריפ טייפ לדק בצורה הכי טובה, ויהיה לכם גם קל להוריד את מה שנשאר אחרי זה. נעבור ממש על כל החלקים שיש לנו. בדק שלי יש לי פה מין שופשיקים כאלה, אז אני אעשה את זה ככה, ושוב כמו בחלק שעשינו פה, אני אחתוך חתיכה לכאן, חתיכה לכאן, ואני יכול לעשות אותו הדבר פה. עכשיו מה שנעשה זה נעשה את זה לאורך כל הדק. כמו שאתם רואים, מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו גם מסמנים לנו איפה אנחנו נצטרך לחתוך, וכך יהיה לנו קל יותר לחתוך את זה אחר. עכשיו, כמעט סיימנו לשייף את הכל, ופה מגיע החלק הכי בעייתי. יש את מי שאוהב את זה הכי מדויק, ויש את מי שאוהב פשוט לחתוך כאן את כל החתיכה הזאת, ולא יהיה אכפת מהחלק הזה, אבל אני אוהב את הדק שלי עם גריפ על כולו, אז אני אסביר לכם איך אנחנו עושים את זה. אז שוב, אפשר לקחת אלן או מה שרוצים, ומה שנעשה זה בעצם נחפש את הצורה של הצוואר של הסקוט.
אני אביא לכם רגע דק שתוכלו לראות איך זה נראה אם לא היה את הגריפ. אז הבאתי לכם פה עוד דק, ובעצם מה שאנחנו עושים על הגריפ, זה אנחנו מסמים את הצורה הזאת של הריתוך, שלא יהיה על הריתוך את הגריפ, אבל שעדיין יהיה על כל שאר המקומות האחרים בדק. כמו שאתם רואים כאן, סימנתי לי ועכשיו אני אדע איפה לחתוך. עכשיו אחרי שסימנו איפה אנחנו חותכים על כל הדק, אני בדרך כלל אוהב להתחיל בחלק הזה, אחרי זה לעבור על החלק של המאחורה, ואז לעשות את שאר החלקים, שזה החלקים הכי כיפים והכי מספקים, ואת זה אתם תראו בהמשך. אז מה שאנחנו עושים פה, זה משאירים לנו חתיכה קטנה מאוד של הסכין, גם שלא יחתוך לנו את היד, ועוברים בזהירות על החלק שסימנו. בדרך כלל מה שאני עושה זה אני עובר פעמיים וככה אחרי זה זה יורד לי בצורה הכי חלקה. עובר פשוט שוב על כל המקומות שעברתי מקודם ונוכל להוריד את זה, וכמו שאתם רואים זה יורד לנו בקלות. ועם החלק הזה סיימנו. עכשיו אחרי שסיימנו עם החלק הזה, נעבור לחלק האחורי. עכשיו, קודם כל, הכי נוח זה להוריד את החתיכות הבולטות שיש בחוץ, ככה יהיה לכם יותר נוח לחתוך מדויק. ועכשיו אנחנו חותכים וזה יורד בכזאת קלילות. ומה שאנחנו עושים זה נוריד חתיכה-חתיכה. בעצם פשוט צריך לוודא שהגריפ טייפ יהיה בעצם מורם. ואנחנו רק נעבור מתחתיו עם הסכין ונוריד בקלות את החתיכות שאנחנו רוצים. וכמו שאתם רואים זה יורד בקלות, ועכשיו פשוט נעשה את אותו הדבר על כל שאר החלקים של הדק. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו נעשה זה נרים את החתיכות האלה למעלה, כך שהגריפ יוכל לרדת בקלות, נוסיף עוד קצת לסכין לאורך שיוכל לרדת בקלות, נתחיל מהקצה ובקלות ירדה לנו החתיכה הזאת. עכשיו נעבור לחלק הזה, נסיים בקצוות ואותו הדבר נרים ונוריד את החלק החסר, ועכשיו אותו הדבר בצד השני. חשוב מאוד להרים ככה, כדי שלא יתפוקשש לכם שום דבר. נוריד עד הסוף, ועכשיו רק נשאר לנו את החתיכה פה. חשוב לעשות הכל לאט בזהירות, שתנועות פתאומיות לא יעשו לכם את הצורה. ומה שנשאר לי עכשיו זה את הברקס. אני כרגע לא רוכב עם ברקס על הסקוט שלי, אבל בשביל שתדעו איך לעשות את זה, אני אראה לכם מה עושים. אז תחפשו בזהירות עם האצבעות איפה החור של הברקס שלכם נמצא, וכמו שאתם רואים, יצרתי לי כאן כבר שקע קטן. עכשיו, אחרי שמצאתי פה את הבועה הקטנה הזאת, אני אקח את השפיץ של הסכין ואלחץ לבפנים, ויצרתי לי פה חור. ומה שאני אעשה, ניקח את האלן שלקחתם, תכניסו לבפנים, ובעצם תיצרו לכם מין שיוף כזה. עכשיו אפשר לראות בבירור את הצורה, נקטין שוב את הסכין שלא יהיה לנו ארוך, ובזהירות בתנועה מעגלית, אנחנו נוריד את הגריפ. וזהו, עכשיו אחרי ששמנו את כל הגריפ טייפ, חשוב מאוד להשאיר לכם חתיכת גריפ בצד, ואחרי שאתם מסיימים, אתם לוקחים את הגריפ, ומה שאתם עושים, זה לשפשף לשפשף. מכל הכיוונים, ומה שזה בעצם עושה, זה מדביק לכם, כמו שאתם יכולים לראות, הגריפ יותר דבוק לפה. וברגע שאתם תעשו תרגילים ותיבטאו בטעות מהדק מהצד, זה לא יוריד אותו למטה וככה הוא דבוק בצורה הכי טובה. נרכיב את הגלגל שלי עכשיו ונראה לכם את זה על הסקוט. Young fam got the sauce.